פלא טבע, המדור ילדים משפיעים. בעולמנו סוגיות חברתיות סביבתיות רבות, המטרידות את הדור הצעיר, מטביעת הרגל הפחמנית של כל אחד ואחת מאיתנו ועד משבר האקלים העולמי. אנו שואפים לגדל אזרחים ואזרחיות אחראים, המגלים אכפתיות ונוקטים פעולות למען אחרים ולמען הסביבה. משום כך, המדור ילדים משפיעים מופיע בכל אחת מחוברות פלא טבע לכיתות א' וב'. מדור זה מציג סיפורים של ילדים שנתקלו בבעיה כלשהי או בחוסר צדק סביבתי חברתי ונקטו פעולה. במדריך למורה תמצאו הנחיות כיצד להשתמש במדור זה כדי לעורר שיח בכיתה סביב הנושא וכדי לעורר חשיבה ביקורתית אצל הילדים. אחת ההנחות בבסיס הפיתוח של פלא טבע היא שמדע וטכנולוגיה הם לא רק תחומים שחשוב לדעת עליהם, אלא שלמידת תחומים אלו יכולה להוביל לעשייה חברתית וסביבתית. כך למשל, בחוברת סביבה לכיתה א', הילדים לומדים על תמר שפעלה באחריות כשראתה אשפה פזורה על חוף הים האהוב עליה. ובחוברת חיים לכיתה ב', קוראים על מאיה, שגייסה את בני משפחתה כדי להקים בית גידול ראוי לחיות הבר שבסביבה. הילדים בסיפורים מהווים דוגמה לצעירים שנקטו יוזמה ואחריות, ויכולים לשמש השראה עבור התלמידים ומודל לחיקוי. המסר המרכזי של ילדים משפיעים הוא שילדים יכולים לפעול, ושפעילות למען הסביבה צריכה לנבוע מתוך הבנה שטובתנו שלנו כרוכה בטובתה של הסביבה. בהצלחה.